כך שהעולם שלנו הוא בעצם שלו. בפסקה השנייה אנחנו מבקשים את הרגע הזה שבו כל יושבי תבל יכירו במלכות השם, וזו בקשת הגאולה. כל פסקה בתפילה פותחת באות עין ומסתיימת באות ד', ובכך אנחנו מבטאים את היותנו שני עדים. אך למה אנחנו עדים? אנחנו, עם ישראל, נקראים להיות העדים שמלווים את המהלך האלוקי, שבו העולם מתפתח ומבשיל מכאוס לשלמות, מהתכחשות להכרה ומבלבול לגאולה. ואנו נקראים ללוות את התהליך הארוך והכואב הזה מתוך עדות וידיעה. אני אוהבת להמשיל תהליכים בציור ותהליכים רוחניים. למה בעצם קשה לצייר? כל מי שמנסה לצייר חווה פער בין מה שהוא היה רוצה לצייר לבין איך שהציור בסוף יוצא בפועל. כדי לגשר על הפער הזה, הציירים המיומנים המקצועיים עמלים כל חייהם כדי ללמוד ולהשתפר עוד ועוד. ומייחלים לרגע שבו מה שהם דמיינו שהציור יהיה אכן יתממש לנגד עיניהם. רק מעטים הם המצליחים בכך, וגם אלה שמצליחים, רק מעט מהציורים הם מצליחים. למה זה כל כך קשה? מה הבעיה פשוט לדמיין משהו ואז להעביר אותו לציור? זה קשה מאוד כי ציור זה התנסחות, זה ביטוי של רעיון. בדיוק כמו שאנחנו נזקקים למילים כדי לדבר, אנחנו נזקקים לכלים תבוניים כדי לצייר. הרעיון שאנחנו רוצים לצייר אותו הוא אידיאלי, ולכן הוא חסר אחיזה במציאות. הוא אמורפי, כמו שעשן מתעופף באוויר. המרת הרוח לחומר חייבת לעבור דרך תחנות מצמצמות רבות, והראשונה שבהן היא תחנת הענווה, ההבנה שאינני מבינה. התחנה הזאת היא ההסכמה להבין שהפרשנות הראשונית שלי שגויה, ושעליי ללמוד לפרש אחרת. והיא גם ההסכמה לטעות ולתקן ולדייק שוב פעם ושוב פעם. והיא גם ההסכמה לוותר עכשיו על רוב הרעיון כדי להתמקד במה שאני מסוגלת לתפוס לעת עתה. והיא גם ההסכמה לעבור תהליך בנייה בשלבים לאורך זמן, סבלני ומייגע. אלה הם הכלים המאפשרים יצירה של ציור, והם המאפשרים גישור על הפער בין ידיעת היש כפי שהוא, לבין הידיעה החלקית והעכשווית. השבוע שמעתי מפי הרב מנוסי שכך גם מלמדים אותנו חז"ל במסכת חולין. אמר רבי יצחק, מהו שכתוב בתהילים, האומנם אלם צדק תדברו מישרים תשפטו בני אדם? אז המילה אומנם, במדרש הזה חז"ל מפרשים אותו כאומנות. מהי אומנותו של אדם לעולם הזה? ישים עצמו כאילם. דבר ראשון, ישים עצמו כאילם. יכול אף לדברי תורה, כאשר הכוונה לדברי תורה זה כמובן כל דבר שקשור לאמת, כמו שדיברת על אמת מארץ תצמח. תלמוד לומר, צדק תדברו. זאת אומרת, מדובר על בעצם איזשהו ניתוב של הדיבור שלנו. לא שצריך לשתוק לגמרי ולא שצריך להגיד כל מה שרוצים, אלא צריך לנתב את זה. שם התערוכה בידעת היום נלקח מהפסוק וידעת היום ושבות אל אלוהיך כי השם הוא אלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד, וזהו הפסוק שמצוטט בסוף הפסקה הראשונה בתפילת עלינו לשבח. הפסוק נלקח בפרק ד' בספר דברים. בפרק הזה משה רבנו מסביר אותנו חזור ועזר מלנסות לייצג את השם בפסל תמונת קול. אסור להמחיש את השם כי המחשה כזאת מצמצמת את מה שאסור לצמצם. היא תגביל את תפיסתנו, ותשבש את דעתנו, ותגרום לנו לאבד את הקשר שלנו עם השם. עשיית פסל תמונת קול מוגדרת כהשחתה. עשיית הרע בעיני השם והעונש עליה היא גלות קשה. אנחנו לצערנו חווינו את הגלות הקשה הזאת, והיא הייתה כמו גל ענק שמגלגל ומטלטל אותנו כדי לגרום לנו לרצות לשוב אל השם. משה רבנו מבטיח לנו שנצליח לשוב אליו מתוך לימוד הקשר בינינו לבינו, על ידי התבוננות וההיסטוריה שלנו. הלימוד הזה הוא שיגשר על הפער בין מה שידענו בתחילת דרכנו כעם לבין מה שנדע באחרית הימים. והידיעה הזאת היא החיבור הנפשי והפיזי בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. כמו בציור, כמו באמנות, הלימוד כרוך בענווה, באילמות ראשונית המאפשרת הבנה מתוך הקשבה.